מאז שהתחלתי לצלם וידאו עבור קהילת בונים בית ב-2016, לעולם לא האמנתי שזה יהפוך לזה. 10,000 עוקבים בערוץ היוטיוב. זה לקח משהו כמו 5 שנים להגיע לכאן, וזו הייתה דרך מטורפת. עם לא מעט מאמורות בדרך, וקשיים רבים, ולא מעט עליות ומורדות. כשערוץ נולד זה היה באמצע תהליך אישי קשה מאוד שעברתי באותה תקופה. עזבתי את ההייטק, והייתי בתוך תהליך פרידה משפטי קשה מאוד, אל מול השותף שלי לשעבר, ללא הכנסה קבועה. והדבר הכי מפחיד אולי שהיה לי, זה שהבת הקטנה שלי עברה ניתוח לא פשוט בכלל, מה שהצריך ממני כוחות נפש מאוד גדולים להתמודד עם הכל במקביל. ואז פניתי לדבר היחיד שאני יודע הכי טוב, בנייה, וידאו, והיכולת הבין אישית שלי אל מול אנשים, כי בסוף אני איש של אנשים, ובלי זה אני גובע. בשלב הזה היו לי מעט מאוד עוקבים בערוץ, וכולם אמרו לי, תומר, מה אתה צריך את זה? אך אני ראיתי בזה הזדמנות לחולל כאן שינוי בשוק הבנייה בישראל, בתקווה לעתיד. ידעתי שזה הולך לקחת זמן, ואז, בלי ודאות של איך האלגוריתם של יוטיוב בכלל עובד, ואיך אני מגיע לכל הקהילה הנפלאה שלנו בכלל, הייתה לי מחויבות ללמוד את כללי המשחק של צילום וידאו לרשת, והכל על סמך תחושת בטן ואמירה אחת לעצמי, שאני כאן לטווח ארוך עם מחויבות גדולה והתמדה ענקית. במשך השנים עשיתי את זה תוך כדי עבודה בהייטק, שלימים עזבתי הכל כדי לעשות אך ורק את זה. תוך כדי עזרה לקהילה, בליווי, בביצוע תקציבי בנייה ועוד שירותים נוספים עבור הקהילה של בונים בית. זה לא השאיר לי המון זמן ליוטיוב, אבל נשארתי מפוקס, ובכל זמן פנוי יצרתי עוד ועוד תוכן איכותי עבור הקהילה. ואז ב-2020 הגיע אתגר חדש, אתגר הקורונה, שבו הכל פתאום עצר מלכת. לא היה ניתן לצאת לצלם ולהיפגש בשטח. הייתי צריך לקבל החלטה איך אני ממשיך מכאן. ושוב, ראיתי בזה הזדמנות. ואם תומר לא יכול לצאת לשטח, השטח יבוא אליו. יחד עם אפליקציית הזום, ויחד עם בעלי מקצוע האלופים של בונים בית, החלטתי לצאת לאתגר של סרטון יומי בערוץ דרך הזום. פתחתי ערוץ פודקאסט חדש, ולמדתי איך מעלים לייב מקצועי, והתחלתי להביא תכנים יומיים לקהילה הנפלאה שלנו. זה היה במרץ 2020. הערוץ התקדם, ונוספו עוד ועוד מנויים, והיו לי כבר 3,000 עוקבים באותה תקופה. והחלטתי להמשיך יחד עם כל ההתרגשות, לצאת מאזור הנוחות ישירות אל גובה האריות, ולהוציא כל יום סרטון. האמת, שפחדתי פחד מוות מזה. אבל אמרתי לעצמי, אני הולך על זה מה שנקרא all in. שנת 2020, 21 ו-22 היו מטורפות. חיפוש של רעיונות לתכנים חדשים, עריכות וידאו, עריכות סאונד, גרפיקות, בניית אולפן בונים בית ושיפור שלו, ללכת לישון, להתעורר לעוד יום של עשייה, קפה ולעשות זאת שוב ושוב ושוב. יציאות לשטח, ביקור במפעלים, עבודה עם בעלי מקצוע טובים בשוק, התארחות בכנסים, רעיונות, לייבים, אבל בעיקר זה לשבת במשרד ולערוך. התמדה ועקביות באותו כיוון. ואז גם הצוות התחיל לגדול. צורי, אייל, יולי, אריאנה, תהילה, שימי, מורן, שכולם עובדים למען מטרה אחת, לסייע לאלפי בונים ומשפצים. עברנו לא מעט כישלונות בדרך, אבל הלקח שלמדנו שהכישלונות הם בעצם מקפצה להצלחה. ואז גם הגיעו הצלחות של מתן ייעוצי תקציב מוצלחים לבונים, ליוויים מלאים ועוד שירותים מוצלחים, כנסים שביצענו ועוד ועוד. עוד קבוצות וואטסאפ, קבוצת פייסבוק חדשה, פודקאסט שמכיל כבר 40 פרקים כדי לעזור לבונים ללמוד בנייה. וואו, תכלס, אני זקוק לשינה. אבל הנה אנחנו, כאן ב-2022, עם 10,000 עוקבים, שכאן בישראל חברים מדובר בהמון אנשים שמעניין אותם בנייה ומאחורי הקלעים של הבנייה בארץ. ישבתי בסוף השבוע הזה כדי להגדיר מה אני מרגיש לאחר שהגענו ל10,000 עוקבים, וזה דבר אחד, הכרת תודה. תודה על המסע הזה שהייתי צריך לעבור, תודה לאשתי ענבל על שהאמינה בי ועל ההכלה של הדבר הזה, תודה לילדים על ההבנה ועל כך שאבא תמיד עסוק, אבל הם יודעים שיש קהילה גדולה מאחוריי שזקוקה לבונים בית. הכרת תודה לחברים שלי ולמשפחה שלי שהאמינו בי לאורך כל הדרך. הכרת תודה לפלטפורמה הנפלאה הזאת שנקראת יוטיוב, שמביאה לנו את היכולת לסייע לכם, לכל אחד ואחד מכם. וכמובן, הכרת תודה לכם, שהאמת היא שכיוצר תוכן אני כלום ושום דבר, כשאין קהילה תומכת מאחוריו. תודה על כל וידאו שצפיתם, תודה על כל תגובה, תודה על כל שיתוף, תוכן ששיתפתם עם החברים שלכם, תודה על כל תקציב או ליווי שעברתם איתנו,
על כל ספק או בעל מקצוע שקיבלתם דרך אתר בונים בית, ותודה לכל 10,000 החברים בערוץ. תודה שאתם נותנים לי את ההזדמנות, תודה שאתם חלק ממשפחת בונים בית והסיפור של בונים בית. מעל 600 סרטונים שעלו בערוץ, 2 מיליון צפיות, מעל 190,000 שעות צפייה, 6 חברי צוות ששמים את הלב והנשמה שלהם בבונים בית. 10,000 עוקבים. אנחנו מודים לכם על המסע עד עכשיו, ואנחנו רוצים שתדעו שאנחנו כאן בבונים בית יותר מחויבים לעתיד מאשר לעבר, ואנחנו רק מתחילים. תודה אנשים.